בבוקר שאחרי נשארתי לבדי, לא הפסקתי לקוות אם איתי תישארי, תישארי. יצאתי לרחובות, ושאלתי גם אנשים, רציתי אותך לראות ולגלות לך מה בליבי, מה בליבי. היי, מה קרה לך שאת נסערת, ועל מה ואיך את משאירה אותי ללא אהבה, ואיך פתאום את עוזבת כאילו כלום לא היה, ואיך פתאום את עוזבת כאילו כלום